אני מבקש להודות קודם כל לך, אוגסטין סבר, תודה רבה לך על המילים החמות. אני רואה בזה סימן של ידידות גדולה, לא רק בין הקהילה היהודית בארגנטינה והעם היושב בישראל, אלא באמת בין ארגנטינה וישראל. אז תודה רבה לכם, אני שמח מאוד להיות פה עם רעייתי שרה. אני רוצה לציין כאן את הנוכחות של השר להגנת הסביבה, סרג'יו ברגמן, חברת מועצת העיר מרסדס דה לאס קאסטאס, מזכיר זכויות האדם של ארגנטינה, קלאודיו אברוך, שגרירי ישראל, שגריר ישראל בארגנטינה ושגריר ארגנטינה בישראל, וכמובן, סליחה, אריאל כהן סבן ואנדרט ורטיים. ורבים רבים אחרים, מרים פרץ, שלום לך, ידידה היקרה שלנו. אמרתי שזה מפגש בין ישראל וארגנטינה, יש שינוי. קודם כל זה ביקור היסטורי, כי זו הפעם הראשונה שראש ממשלת ישראל ביקר במדינה כלשהי דרומית לארצות הברית. ובחרתי לפתוח את הביקור באמריקה הלטינית, דווקא כאן, בארגנטינה. יש פה ידידות גדולה, ויש פה ידיד גדול, נשיא ארגנטינה, מוריסיו מקרי. עכשיו אני אגלה לכם סוד. אבי, זיכרונו לברכה, שהיה היספניסט גדול, אתם מבינים אותי, כן? זה טוב. כי אני, הוא אמר לי, תראה, תשתדל, לפני שאתה עוזב את העולם הזה, ללמוד ספרדית, כדי שתוכל לקרוא את סרוונטס באוריגינל. ועד היום לא עלה בידי. אז אני לא יכול לדבר לא איתכם ולא עם ידידי מוריסיו בספרדית, אבל אני והוא מדברים אותה שפה כלכלית. We speak the same economic language. We speak the same language in many things, many things. ואנחנו, אני צופה בקוצר רוח לתחילת הביקור הזה מחר ולהידוק הקשרים בין ישראל לארגנטינה, כי ישראל היא כוח עולה. והיא כוח עולה כי פתחנו את הכלכלה ונתנו לגניוס שמצוי בעמנו את היכולת ליזום, ליצור, להסתכן, להצליח, להיכשל כדי להצליח. כשינינו את כלכלת ישראל, אתם יודעים, יהודים נמצאים בכל העמים, בכל הארצות, והם הצליחו בכל מקום, וישראל משום מה לא כל כך הצליחה. אז מה קרה? מה, אנחנו קיבלנו את מה שהאמריקאים קוראים את ה-lemons? לא. איך אנחנו ידענו את זה, שזה לא נכון? כי כשישראלים יצאו מישראל והלכו למדינות אחרות, הם גם הצליחו. ולכן חשבנו, וחשבתי, שאנחנו צריכים לפתוח את כלכלת ישראל ולעשות רפורמות, רפורמות, ועוד רפורמות, ועוד רפורמות, ליצור תחרות, לאפשר לבעלי היכולת להביא לתמורות גדולות שמשרתות את הכלל. זה קרה. ישראל היום היא מעצמה טכנולוגית, קודם כל כי יש בה חופש כלכלי. מוריציו ואני מדברים את אותה שפה כלכלית. We speak the same economic language. ואני מאחל לארגנטינה את כל ההצלחה ושיתוף הפעולה בינינו למטרה הזאת. ואין ספק שיש שינוי. אנחנו מרגישים את זה. אבל יש דבר אחד שלא השתנה. וזאת הקהילה היהודית החמה, בארגנטינה, תמיד היא הייתה עם ישראל, ותמיד ישראל הייתה איתה. תמיד. איתכם. קהילה תוססת, חמה,
קהילה עם אנשים נפלאים, מותר לי להגיד בשמי ובשם רעייתי, אנחנו אוהבים אתכם, בארץ וכאן בארגנטינה, גם כן. עברנו תקופות קשות, והיום ציינו את ימי הזיכרון לשני האירועים הטרגיים שקרו כאן, בשגרירות ובאמיה, והקהילה התבררה כחזקה ואיתנה, ויחד אנחנו ממשיכים את בניינה ואת הקשר שבא לידי ביטוי גם ב-100,000 עולים מארגנטינה שתורמים יום יום למדינת ישראל. אני מצדיע גם להם, נציגים שלהם נמצאים איתנו כאן. זה הדבר הקבוע, הגשר הקבוע בין שתי המדינות. והדבר המעניין הוא, כמובן, מה השתנה בגורל ישראל? כי השתנה משהו. אתה אמרת, אוגוסטין, שהגיעו הנה יהודים במאה ה-19, תחילה, ואחר כך בשנות ה-30, אני מוסיף, כדי לברוח מאנטישמיות, כדי לנסות ליצור חיים חדשים בטוחים יותר, והיהודים נדדו, זה חלק מהדידודים של היהודים ברחבי העולם. היהודים לא יכולים היו להגן על עצמם מול האנטישמיות. זה היה בלתי אפשרי. אפשר היה לברוח לעולם החדש. אפשר היה להגיע לארצות אחרות ולחנות שם. אבל הדבר שאפיין את החיים היהודיים עד הקמתה של מדינת ישראל, זה שליהודים לא הייתה יכולת של ההגנה עצמית. פורפבו, זה חשוב להבין. זה השוני הגדול שקרה. העובדה שהיהודים לא יכולים היו להגן על עצמם, היא עובדה מתמיהה מבחינה היסטורית. כי אם אנחנו מסתכלים על הדימוי של היהודי, על הדרך שבה תפסו את היהודי, רק לפני 70 או 80 או 100 שנים, תפסו אותו בעצם כעלה נידף ברוח. היהודי הנודד, היהודי אפילו הפחדן. ואם אתם מסתכלים אחורה, זה דבר מפליא, משום שאנחנו יודעים שבימי קדם היהודים העמידו את הגיבורים הגדולים ביותר בתולדות האנושות, יהושע, גדעון, שמשון, דוד המלך, המכבים, בר כוכבא. קשה למצוא בימי קדם עמים שהעמידו לוחמים כל כך חזקים, כל כך אמיצים, כל כך נחושים, מול כוחות עצומים. לא תמיד הצלחנו, אבל תמיד נלחמנו, תמיד יצאנו להגן על עצמנו, על קיומנו, על חירותנו. זה מה שאפיין את היהודים בימי קדם. ובכן, איך בא השינוי? קראתי עכשיו, אני קורא היסטוריה פה ושם, אתם יודעים, כדי לחשוב מה לעשות בעתיד, צריך להבין מה קרה בעבר. ואני קורא על קיקרו, הוא מדבר על היהודים, איך היהודים יודעים להגן על עצמם, ברומא, כן, לפני החורבן. האופי הזה של היהודים, שהם ידעו להגן על עצמם, זה היה האפיון החזק ביותר. עם, לפעמים אמרו, עקשן, אבל בעל יכולות עצומות להתקבץ ברגע המכריע ולהגן על עצמו. היכולת הזאת נעלמה. היא נעלמה שאיבדנו את ארצנו ואיבדנו את עצמאותנו, ולאט לאט, משנה לשנה, ממאה שנה למאה שנה, מדור לדור, היהודים איבדו את היכולת לשלוט בגורלם. השינוי הגדול שהתחולל, כמובן, בא לאחר ששילמנו מחירים ששום עם לא שילם על אובדן היכולת. ובמאה ה-19, באותה אנטישמיות שעלתה וגעתה, שהביאה את אבותיכם לכאן, קמו כמה יהודים,
בראשם כמובן תיאודור הרצל, שאמרו שפתרון בעיית היהודים תיפטר קודם כל ביכולת של היהודים לשלוט בגורלם על ידי הקמת מדינה משלהם עם צבא משלהם. וזה הרעיון מהפכני כמובן, אבל רעיון שאמר שאם היהודים יחזרו לארצם, היהודים גם יחזרו לאופיים. ושהגורל של תפוצות ישראל ישתנה גם עם הקמתה של מדינת ישראל. כי ליהודים פתאום תהיה בחירה. וכשיבחרו להיות בארצותיהם, יעשו זאת מתוך בחירה עצמאית. וכל עמידתם וכל גורלם ייראה אחרת. לכל היהודים יש את כל הזכויות והזכות המוקנית והברורה לחיות בכל מקום בעולם באופן חופשי, באופן בטוח, באופן עצמאי, אבל תמיד שמורה זכות אחת נוספת, הזכות לבוא למדינת ישראל. 100,000 באו, קיבלנו אותם בחיבוק אז. השוני הוא בהקמת המדינה. והנה קרה פלא גדול, משום שמששבנו לארצנו והקמנו את מדינתנו, גילינו מחדש את היכולת להגן על עצמנו. אבות הציונות, הרצל, פינסקר, נורדאו ואחרים, גאונים, הם אף פעם לא אמרו, שכשתקום המדינה האנטישמיות תיפסק. הם לא אמרו שכשתקום המדינה של היהודים ההתקפות על היהודים ייפסקו. זה לא מה שהם אמרו. הם אמרו שכשתקום המדינה ליהודים תהיה היכולת הכבירה להדוף את ההתקפות עליהם. וזה בדיוק מה שקרה. לפעמים הדבר הזה כרוך במחיר נורא, כבד מנסו. מי כמוך יודע זאת, מרים, וגם אחרים שיושבים כאן יודעים זאת, וגם אני יודע זאת. אבל איזה שינוי. אנחנו עכשיו הקמנו צבא שנציגיו שנמצאים פה מייצגים לוחמים יהודים שגילו מחדש את רוח המכבים, שלא רק מגינים עלינו ועל עמנו וגם בתפוצות, אלא שאנחנו גם מתווים לעולם את הדרך להילחם בטרור, את הדרך להילחם בברבריות. כל גלי ההרס הללו, ישראל מובילה את המהלך העולמי הזה. ואנחנו בנינו כלכלה, ובנינו טכנולוגיה, ובנינו מדע, ובנינו תרבות. אנחנו מטפחים את העוצמה הכלכלית, הצבאית והמדינית שלנו, משום שהיום מדינות העולם מסתכלים ורואים למי יש את הטכנולוגיה לעתיד ולמי יש את הטכנולוגיה להווה להילחם בטרור. מי יכול לפתח מים, חקלאות, בריאות, הגנה נגד סייבר? מי יכול לפתח רפואה דיגיטלית? מי יכול לפתח חקלאות דמיונית כמעט? אומרים ישראל. ולכן היכולת שלנו הצבאית והמודיעינית מחד, והכלכלית הטכנולוגית מנגד, הם יוצרים לנו שותפויות מדיניות שלא יכולנו אפילו לחלום עליהם לפני כמה עשרות שנים, ואפילו לפני שנים אחדות. ישראל הופכת לכוח עולמי בזכות היכולות שלה, בזכות העם שלה, בזכות העם שלנו. והדבר הזה מקרב אותנו לאסיה, לאפריקה, לכל היבשות, וגם כאן, באמריקה הדרומית, באמריקה המרכזית, וכמובן אמריקה הצפונית. אני יודע שהקשר הזה הוא קשר עוצמתי. אני יודע שבסופו של דבר, ובתחילתו של דבר, הכוח שלנו נובע מהעוצמה הרוחנית שלנו. מזה שמעולם לא שכחנו את המורשת שלנו, את הערכים שלנו, את השורשים שלנו, את האחדות שלנו. ואני אומר לכם שעם ישראל זה כמו עץ עתיק עם שורשים עמוקים במורשת ובמולדת שלנו,
אבל אנחנו תמיד שולחים את הענפים כלפי מעלה, כלפי מעלה מעלה, כלפי עולם המחר. ואני רוצה שתדעו שיש תפנית גדולה במעמדה של ישראל, לא רק פה באמריקה הלטינית, אלא בעולם בכלל. אבל אנחנו יודעים שבכל התפניות הללו, בכל השינויים הללו, בכל האתגרים הללו, אנחנו יודעים שיש לנו כוח אחד מרכזי, וזה הכוח של עם ישראל, העם היהודי, העם הנפלא הזה, שיש לו כל כך הרבה עבר וכל כך הרבה עתיד, בזכותכם. אני רוצה לברך אתכם בשנה טובה, ואני רוצה להגיד לכם את מה שכתבתי בספר היום, ספר הזיכרון במרכז עמיה. כתבתי דבר פשוט, שזהו התמצית של מה שאני אומר לכם כאן. עם ישראל חי. תודה רבה לכם. תודה רבה, ידידים יקרים. שנה טובה לכם. תודה רבה. זהו עוד מטעם עירת ארגנטינה, בשמם של 3 מיליון תושבי העיר, עוד שניתן לדמויות ראויות לציון עבור העם הארגנטינאי.